לא בכדי קוראים לזה אוצרות המדינה. זה אוצרות המדינה. זה אוצרות המדינה של מדינת ישראל. הנה, זה הדבר הקרוב ביותר למטמון האגדי שכל אחד קיווה למצוא בילדותו. זה המטמון הזהב הכי גדול שנמצא אי פעם בארץ. כל מטבעות הזהב והכסף שמצאו אנשי רשות העתיקות שמורים היטב כאן, ערימות של זהב, ביתר דיוק, 800 אלף מטבעות. אחד האוספים הגדולים ביותר בעולם. ולא מדובר כאן רק באמצעי תשלום, ממש לא, בטח לא המטבע הזה שהטביעו היהודים בירושלים הנצורה. הלגיונים הרומאים צרים על האוכלוסייה, ובכל זאת הם מעיזים לטבוע מטבע. 4 חודשים לפני שחרב עליהם המקדש, והם חוסלו על ידי הרומאים. פה כתוב שקל ישראל, בצד אחד שקל ישראל, ובצד השני כתוב ירושלים הקדושה. יותר מזה לא צריך, אתה מבין? נמחיש את את האידיאולוגיה, את הנחישות של המורדים. רוברט אחראי על אוצר המטבעות הלאומי, והוא עדיין נרגש כשהוא אוחז בידו את הקופה הזאת, כנראה של ילד מהתקופה הממלוקית. כשאנחנו ראינו את זה, זה פשוט לא אמנו. זה קופת חיסכון, כן? כמו שאנחנו מכירים אצל ילדים. זו פעם ראשונה שאנחנו ראינו דבר כזה. הקופה הזאת לא רק שהייתה מלאה בכסף, היא גם נחשבת לעתיקה ביותר בעולם. פשוט התחלנו לצחוק כשראינו את זה. לא אמנו, כי זה 500 שנה לפני כל דבר שאני מכיר. כל מגירה כאן במתקן השומר על האוצר הלאומי מגלה הפתעה, כמו המטבעות האלה, משולשי זהב מהתקופה הצלבנית. הרבה מאוד שנים חשבו שזה מטבע שפשוט חתכו אותו. כן, מי אמר שמטבע חייב להיות עגול? זה אמצעי תשלום. הם מאוד מאוד נדירים. ידוע לנו כ-300 בעולם. אנשי רשות העתיקות מבינים שמדובר כאן בהרבה יותר מכסף וזהב בכמויות בלתי נתפסות. זה חלק מהזהות שלנו פה. כאילו, כל מה שאתה רואה בשולחן פה זה חלק מהזהות שלך. יהודים ומוסלמים וצלבנים, הכל, הכל. זה ההיסטוריה של הארץ הזאת, מה שאתה רואה פה.